כן, היום אנחנו נשמע ספר על כלב ועל ילד שקראו לו רפאל. אז נתחיל. רפאל מצא כלב לבן בשדה. הכלב נבח חזק על רפאל לקח את הכלב לווטרינר. יפה. עוברים עמוד. הווטרינר נתן לכלב משחה וכדורים. נקודה. רפאל נתן לכלב כל יום כדורים. לא. כדור. והכלב עברי. עוברים עמוד. רפאל לא. מאוד שמח. רפאל קרא לכלב שלג. נכון. רפאל אם אתם רוצים, אתם יכולים לרשום בראש מי רצה לקרוא לכלב בדבר ראשון ובצבע לבן.